לצידי פה דוקטור אברהם כהן, הוא אסיר ציון לשעבר. יש לך סיפור מאוד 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 מעניין. ספר לנו אותו, אתה נולדת בטהרן, והנה אתה פה. כן. כן. אני נולדתי בטהרן בלב שכונה דתית מוסלמית, כן. מוסלמית קיצונית. מה השם שלה? שם של השכונה. של השכונה. טהרן פארס. טהרן פארס. באזור הזה למדתי מהילדות, כבר מגן ילדים עד האוניברסיטה בעצם, בבתי ספר מוסלמים, גם ביותרי מדרש שלהם, גם לפעמים שומעתי גם מדרשות בתוך המסגדים שלהם, וגם כל מיני סוגים של מפגשים של אותם משמרות המהפכה. כאשר אתה יהודי. כשאני יהודי. והם יודעים שאתה יהודי? באותה תקופה? כן, חלקם. כשאתה לומד בבית ספר המוסלמי, יודעים שאתה יהודי? בבית ספר כן, אבל מקומות אחרים לא. וואלה, אוקיי. אז לכן אני פשוט חשבתי לנכון לחשוף את עם ישראל בעובדות, או בנתונים שעסקתי בכל השנים האלה שלמדתי. אני רק רוצה להקדים ולומר שאני לא אומר שום דבר לפרשנות שלי, אלא ממש מנסה להביא עובדות. מהחוויה והזכרונות שלך והדברים שעברת. בידיעה, ממש ידיעות, ידיעה ממקורות אמינים. אז ספר לנו, מאיזה ערכים מטמיעים בתלמידים האיראנים כבר מגיל בית ספר? אני חושב בשביל לענות לשאלה הזו, פשוט להסתכל בדגל שלהם, בדגל של משמרות המהפכה, הכל כתוב שם, הכל כתוב שחור לגבי לבן, חד משמעי כך שלא יישמע אחרת. אני אשמח להראות את זה, פשוט להראות את זה בדגל. יש? איך אנחנו רואים את זה? יש לנו את הסלום של הדגל האיראני? דגל משמרות המהפכה, סליחה. דגל משמרות המהפכה, שבעצם רוב הנתונים שאני אומר עכשיו, הם היו סוג של נתונים חסויים, בערך 20 שנה מאז המהפכה, כך שרק בן אדם הנכון, במקום הנכון יכול לדעת אותם, ורק לאחר מכן, בערך 20 שנים האחרונות, הפך להיות ים גלוי לכל מי שמעוניין לדעת. אנחנו נתחיל מלמטה ונעלה למעלה. אנחנו רואים למטה את מה שכתוב בפרסית 1357, זה לוח הפרסי, שזה דומה, שזה בעצם במקביל של תאריך הלועזי של 1979, מהפכה אסלאמית. אנחנו רואים שם איזו זרוע שיוצא החוצה מהאדמה, שלא רואים את האדמה, פשוט צריך, לא הראו את זה פה, ואוחז בנשק. הזרוע הזו בעצם מסמלת את התחייה של זרם השיעי, שהיו בדיכוי של 1300 שנה, בעקבות המהפכה. ואנחנו רואים ממש איזה אגרוף. האגרוף זה סימן שהם קמו לתחייה רק בשביל התנגדות, רק כן. בשביל מלחמה ולא שום כן. דבר אחר, לא בשביל שלום. כן. וכדי להעלות את זה עוד יותר, היד אוחזת בנשק, כך שזה בעצם המטרה שלנו להילחם. אנחנו רואים מאחורי הנשק כדור הארץ, שזה בעצם אומר, המטרה שלנו משהו גלובלית. כל כדור הארץ, כן. עוד כדור הארץ. ומה שמאוד מעניין שאנחנו רואים פה, אנחנו לא רואים פה שום סממן של לא הר הבית ולא ארץ ישראל ולא מזרח התיכון. כן. כך שזה בעצם, על פניו זה נראה מוזר, אבל הם בכוונה עשו את זה כדי להראות שזה המטרה שלנו, זה לאו דווקא האזורים האלה שאנחנו נמצאים שם, כי אם היו מכניסים את זה פה, כאילו בתוך הגלובוס מה אנחנו הולכים לתקוף, אלא שהמטרה שלנו זה העולם כולו. אנחנו רואים פה, אם מסתכלים הצידה, ממש קווים שמסמל ספר. זה ספר קוראן, שאומר שזה כדי לתת תוקף הלכתי לכל המעשה הזה, שזה כל מה שאנחנו עושים בשביל הקוראן, שזה בעצם קוראן, זה ציווי אלוהי, זה מה שמראה לנו. אנחנו רואים שם כאילו עלי זית, כאילו נותן איזשהו סוג של אופטימיות, אבל ממש לא, זה מדובר בשתי חרבות, ידית של שתי חרבות. אנחנו רואים חרב אחת שיוצאת מקוראן לכיוון העולם. אז אנחנו מבינים שבאמצעות חרבות וגרוף ורוזה, הם רוצים להנחיל את הקוראן לכל העולם. תגיד, באיזשהו שלב הם קלעו אותך. נכון. נכון? למה קלעו אותך ואיך הייתה התקופה בכלא? ספר לנו קצת. קלעו אותי מכיוון בניסיון הראשון הנכשל שלי לעלות לארץ. כמה היית אז? הייתי בן 20. אוקיי. פשוט ניסיון נכשל שניסיתי לעלות לארץ דרך המדבר. ופשוט תפסו אותי בדרך, והייתי בכלא, כלא של משמרות המהפכה, בערך מספר חודשים. תנאים מאוד מאוד קשים. וזו הסיבה.
הסיבה העיקרית. כשבעצם מכירים בך כאסיר ציון למעשה. נכון, אני הוכרתי כאסיר ציון מטעם סוכנות היהודית. כאסיר ציון. ספר לנו קצת על הכלא, איזה חוויה אתה עובר שם? חוויה לא נעימה בכלל, הייתי מספר זמן, אני לא יודע בדיוק כמה, כי באתי זמן, לא ידעתי יום ולילה, אפילו היום זה יום ולילה, כי הייתי בצינוק מתוך האדמה, לא היה לי תחושה של זמן לספור ימים. מספר חודש, מספר שבועות, אולי חודש, הייתי גם בכלא שבעצם אולי 20 או 25 אסירים, כמו סרדינים שעומדים בגודל של 2 מטר, 4 מטר מרובע, שזה בעצם פשוט אתה ישן גם במידה, ונותנים להם גם לעשן כדי פשוט עינוי נפשי. ועוד חוויות. תגיד. אני רוצה ממש לסיום. אתה יודע, האיראנים רוצים להשיג נשק גרעיני, ומדברים בגלוי על השמדת ישראל. נכון. האם אתה מאמין להם שאם וכאשר יהיה להם נשק גרעיני, הם באמת ינסו להשמיד את ישראל, או שזה רק איומים, איומים בעלמה? אני חושב בשביל לענות לשאלה הזו, אני צריך קצת לחזור אחורה, כדי שיהיה יותר מתודי הנושא הזה. יש בערך 1.9 מיליארד מוסלמים, כשמתוכם שבעצם 24% האוכלוסייה, 24% מהאוכלוסייה, שמתוכם 160 מיליון שיעים שבאיראן. עכשיו, שני הזרמים האלה מאוד מנוגדים זו לזו, מבחינת התפיסה העולמית האמונתית, אבל יש להם קו מחשבה מוסכם, שזה בעצם הוא... שתי נבואות שמופיע בקוראן בעצם, או בהדיס. אחד מהם שעם ישראל חייב להיות מושפל על ידי מוסלמים, עד, ולא יהיה לו משטר, ולא רבנות, ולא צהל, וצבא, עד אחרית הימים. והנבואה השנייה שלהם, שבעצם מה זה אחרית הימים בעצם, להגדיר אחרית הימים, האם זה סוף העולם? וזה, שלא, זה לא סוף העולם, אלא שזה בעצם יום שבו כל העולם... חייבים להתאסלם. כל מי שכופר הוא צריך להתאסלם. עכשיו, או ברצונם החופשי, או עריפת ראש. עכשיו, 1,300 שנים, הם בעצם ניסו לשמור על הדבר הזה, על ידי השפלה של עם ישראל, ולא לתת שלטון, אבל לא הצליחו לעשות, ליישם את הנבואה השנייה, לתקוף את כל העולם. אז זו הסיבה שהם רוצים להחזיק נשק גרעיני. דוקטור, כן, דוקטור כהן, אנחנו צריכים לסיים עכשיו לצערי, שיחה מרתקת, רציתי יותר, אבל פשוט הזמן שלי מסתיים, אז אני אודה לך בשלב הזה על הזמנך, וטוב שאתה איתנו פה. תודה רבה. טוב שאתה איתנו, דוקטור כהן.